What's your name? Do you speak Mata Madif, Anglit or Ivrit? Ivrit. Okay. He prefers Hebrew. אז תסביר לי, איך קוראים לך? בן. ובן כמה אתה, בן? 12. 12, וזה פעם ראשונה שבאת ללוס אנג'לס? כן. ומה עשית פה? נהניתי, לקחו אותנו לדיסנילנד ועוד מלא דברים. והכרת כמה חברים חדשים? כן. ועשיתם כיף? כן. ושמחת שאתה סוג מ-larger than life? מה זה larger? Larger than life זה מה ש... זה הסיבה שאתה פה. כן. כן? כן. ומה הכי, הכי כיף שהיה לך כאן? שהיינו בעולם המים, עם הדלפינים. וקשה לך חיים קצת בארץ ובבית חולים, תסביר לי מה קרה לך. היה לי גידול בראש, ואז הייתי צריך לעשות ניתוח. כמה ניתוחים עשית? אחד, אבל קשה, מסובך. וכמה זמן עשית כבר את הניתוח? לפני שנה. כל הכבוד. אני יכולה להביא לך חיבוק? כן. תודה.